טוב, שלום לכולם. ראשית אני רוצה להגיד שאני מאוד בהחלט מתרגש לעמוד מול העוצמה הזו של הפנימייה הצבאית. אני חושב שאחת התקופות היפות באמת שלי בחיי בפנימייה הצבאית. אנחנו יודעים להעריך את זה רק שנים אחר כך, את הערכים ואת החברותה ואת הרעות ואת את אהבת הארץ רוכשים בפנימייה, ואני חושב שגם האישיות מתעצבת בתקופה של הפנימייה. כל החברים שיושבים פה לידכם, אחד, תסתכלו אחד על השני, אתם תיפגשו עוד 30 ועוד 50 שנה, כך אנחנו במחזור שלנו נפגשים עד היום, ואנחנו כמו משפחה אחת מאוחדת, ולכן אני חושב שזכיתם, וזו פריבילגיה באמת גם ללמוד בפנימייה הצבאית במסגרת הבית ספר ריאלי, שהוא אחד מבתי ספר הטובים בארץ, וגם אחר כך לעשות שירות משמעותי כפי שאתם מתכוננים לו. שנית, ברוכים הבאים למצפור לוחמי 679. זה מצפור שהוקם על ידי עמותת החטיבה לפני כ-10 שנים על ידי העמותה. עמותה, אני יושב ראש העמותה, יש לי פה את מנכ"ל העמותה, הבחור הנחמד הזה פה שיורד במדרגות, יש לי פה את תלם שהוא מאיילת השחר, ואבא שלו גם כן היה מגד בחטיבה, והם עוסקים היום במורשת של החטיבה, הוא ואבא שלו, במורשת ובאתר החטיבה 679. יש לנו אתר, כך שאפשר לראות שם את כל הסרטים, את כל ההרצאות וכו' וכו' וכו'. זה נבנה לפני 10 שנים לצורך הנושא של באמת מלחמת יום הכיפורים. אנחנו עושים פה כל שנה בעקבות לוחמים, ובדרך כלל אני עולה עם הפנימיה עם המחזור האחרון ליום שלם פה, וזה לא מה שקורה השנה. השנה עקבות לוחמים כמובן לא מתבצע, אבל זה כבר מתבצע כלפחות 10 שנים או 12 שנה ביוזמתו של קהלני, שהיה במקומו של משה צין היום, שהיה מנהל, איך זה נקרא? אגף החברתי, חברתי צבאי, נכון? כן? ביטחוני. ביטחוני, חברתי צבאי, ביטחוני, יופי. אז קודם כל גם תודה לערן ואריק שנתנו לי את הזמנות פה לדבר לפניכם. אני אכיר לכם רגע את השטח, אחר כך נדבר על המלחמה. תסתכלו משמאלכם, כי זו הזדמנות טובה להכיר את השטח, כי אני לא יודע כמה פעמים לא תהיו ברמת הגולן, אבל אם תלכו משמאלכם, אתם רואים את הרכס הירוק, שזה רכס חזקה. למעלה אתם רואים איזה מבנה לבן ואנטנות, מי שרואה, זה מוצב 110. אגב, המוצבים יש להם מספרים לאורך הגבול. במורדות של החזקה בצד המזרחי, זה כבר הגבול. יש פה עוד רכס אחד מאוד חשוב, הסניה, שיש שם את התחנות רוח, אתם לא רואים, אחר כך שתקומו תראו, לא משנה. אתם יושבים על תל השיפון, שיש לו יושב במה זה, האוקף הוא משמאלי, יושבים על השיפון המזרחי והשיפון המערבי. אחרי מלחמת יום כיפור בנו פה גם מוצבים, אבל הוא כנראה גם לא בשימוש, ולא בשימוש בשעת חירום, ולא היה גם במלחמה. נמשיך הלאה, תל יוסיפון עם הדרך המתפתלת שלה. ימינה מתל יוסיפון, אתם רואים את רכס קודנה, תל קודנה באופק, וההר הכי גבוה, תל פארס, יושב על צומת רפיד. הכביש הולך מקונטרה, יורד מצפון לדרום לאורך החזקה. הכביש יורד למטה עד תל פארס, פונה ימינה, מערב מזרח, לכיוון רמת מגשימים, צומת רפיד. זה נקרא מקום. מעבר לתל פארס, זה גם כן הגבול שלנו, אוקיי? נלך הלאה ימינה, אתם רואים מין, לא יודע אם הדגלים מסתירים לכם או לא, יש פה קבוצת עצים עגולה, נראית קבוצת עגים כמו חורשה כזו, עגולה, רואים? כן? אני מציע מי שבשורה שנייה, מי שיכול לעלות לקומה שלישית, לשורה שלישית, אז תוכלו לראות יותר טוב, אבל כרצונכם. זה רמתניה. רמתניה זה מקום חיוני. ברגע שאתה יושב על רמתניה, אתה שולט על כל דרום רמת הגולן, צומת רפיד, על קודנה, על תל פארס, וגם על הג'וחדר. הג'וחדר, ארבע אצבעות ימינה, גם כן רואים מין התרוממות כזו, זה הג'וחדר. הוא יושב, רואים? אני מצביע על הכיוון,
מעל קבוצת העצים הזו, והוא ממש יושב על הגבול כרגע של המובלט, ולאורך, לצד הג'וחדר, חוצה ציר הנפט. צירים ברמת הגולן זה מאוד חשוב, מפני שבדרך כלל אתה יכול לנוע רק על צירים. כל האזור הזה שאתם רואים היה מכוסה בסלי בזלת, בזלת ולבה, בזמן המלחמה, היום אחרי 47 שנים תחנו את זה הטנקים, פה זה אזור אימונים של הטנקים, של כל הצבא, של השריון, וכולם מתאמנים באזור הזה, זה תחון עד אפר. נלך הלאה, מהג'וחדר עובר ציר הנפט, ציר הנפט חוצה את רמת הגולן מדרום לצפון, ציר הנפט מגיע מהמפרץ הפרסי, את ציר הנפט באורך של 1,250 קילומטר, בנו חברות אמריקאיות בשנות ה-20 של המאה הקודמת, במשך כ-4 שנים, 1,250 קילומטר, חוצה את סעודיה, ירדן, רמת הגולן, לבנון, ויוצא בנמל בלבנון, נדמה לי בנמל טריפולי, להעברת נפט מהמפרץ לאזור הים התיכון. אגב, הנפט היה חשוב בשנות 1910, התחיל להיות חשוב, מפני שהתחילו להניע מנועים של ספינות, לא בפחם, אלא בדלק, כבר בסביבות 1910. שהסכם סייקס-פיקו נחתם ב-1916, הבריטים קבעו את הגב, את הקו שהולך, בוא נגיד, מאזור אקו לכיוון קרקוב, בקו ישר, קרקוב בעיראק, שמרו לעצמם את אזורי הנפט הבריטים, והם חילקו את השטח בין הבריטים דרומה, הצרפתים, האימפריה הצרפתית צפונה, כלומר לבנון, עיראק היה בתחום של, וסוריה היו בתחום של הצרפתים. גלשתי. נחזור לשטח. אתם רואים פה את רמתניה. רמתניה, אתם רואים את היער הזה, קבוצת העצים. מצד שמאל אתם רואים קצת פיטה וקבוצת עצים, יש שם נקודת טריק, זו הנקודה הכי גבוהה בשטח. זה נקרא סינדיאנה, אוקיי? עכשיו, בין סינדיאנה לרמתניה, אתם רואים אגם. לפני אגם יש גבעה, קשה לראות מפה, אבל זה מין גבעה שאתה צריך לרדת מסינדיאנה למטה, לעלות לגבעה, קראנו לזה הבננה. ככה זה נקרא כל השנים, הבננה. אתה יורד לכיוון אגם ואתה מגיע לעין ורדה, למקום הכי נמוך. איפה זה עין ורדה? אם תקחו שלוש אצבעות ימינה מהחורשה של רמתניה למטה בשטח הכי נמוך, רואים קפוצה של שלושה עצים בפיטה. אתם יודעים מה זה פיטה? פיטה זה המוצבים הסורים, בסגנון הרוסי, תעלות שמסובבות את האזור, והמרכז היה באמצע, בתולדות. שם היו בפנים טנקים ומקלעים וכו'. אז זה עין ורדה, אזור חיוני. האזור הבתים פה זה דלמיה. אז אני אזכיר את השמות, לא תמיד אני אסתובב להראות, תנסו לזכור. הכרתי לכם את השטח. נפח נמצא מעבר, אתם עברתם בנפח בדרך, מחנה נפח מפקדת רמת הגולן. וזה פחות או יותר. זה השטח. אוקיי, אני בוגר פנימיה צבאית, כפי שהבנתם, מחזור י', 1964, התגייסתי לשריון. 10 חברים מתוך 23 חברים שסיימנו את הפנימיה, התגייסנו לשריון. אנחנו התגייסנו רבתים, מה שפעם היה שנים רבות, בוגרי הפנימיה מתגייסים רבתים, מפקדי כיתות. כמובן לא עברנו טירונות, ישר נכנסנו לקורס מתקים, קורס קצינים, בה"ד 1, קק"ש, ותוך 9 חודשים היינו קצינים. הייתי מדריך בקורס מפקדי טנקים, שנה, לאחר מכן השלחתי לקורס מ"פים, כשהייתי סגן כבר נכנס לקורס מ"פים. ובזמן שהייתי בקורס מ"פים כחודש וחצי, השריון, גם כן חלק מההיסטוריה, ואני גאה שהייתי בחלק מהעניין הזה, ואני אקרא לפרק הזה, הצ'יפטן שהוליד את המרכבה. לא כולכם יודעים מה גרם לזה שמדינת ישראל בונה, תכננה, מייצרת את המרכבה. היום כל השריון עם טנקי מרכבה, אחד הטנקים הכי טובים בעולם, עם טכנולוגיה הכי מתקדמת בעולם. זה לא רק הגריז ולא רק האבק, זה טכנולוגיה, לתותחן ולטען ולנהג,
זה דברים שלא רואים בעולם, זה דברים רק שיש במרכבה 4. חלק מהטכנולוגיות מנסים גם למכור, אבל לא את כל הדברים, לא מה שבתוך הטנק, אלא מה שמחוץ לטנק, זה המעיל רוח, מה שמגן על הטנק וכו' וכו'. הצבא חיפש טנקים חדשים. נפלה בחלקנו הזדמנות שהבריטים תכננו טנק חדש שנקרא צ'יפטן, והם רצו שנעזור להם לתכנן את הטנק, ואז הם רקמו איתנו עסקה שאנחנו קונים 250 צנטוריונים ישנים, תותח 105 מילימטר, בטנק אתם יודעים יש 4 אנשי צוות, מפקד, תותחן, נהג, טען, והטנקים האלה, אם זה עם תותח, היו עם תותח 120 מילימטר, שיכול לחדור שריון בטווח של 6 קילומטר, משהו עצום, עם מטמת טווח לייזר, יכולת להשיג מטרה בפגז ראשון, דברים שלא היו בזירה, מה שהיום, יש לנו היום כמובן 120 מילימטר בטנקים, במרכבה, ואנחנו יכולים להגיע לאותן מטרות, אבל זה אחרי הרבה הרבה שנים. יצאנו 4 קצינים, נבחרו 4 קצינים מתוך 150 קצינים בשריון, נבחרנו 4 בוגרי פנימייה. היינו חיים ברק, לימים תת אלוף, עודד ארז, סגן אלוף, לימים סגן אלוף, מגד 53 פה במלחמה, וחיים ברק מגד 82, גם כן פה בזירה שאתם מסתכלים עליה במלחמה. 82 היה חטיבה 7, 53 היה חטיבה 188. מכירים את שמות החטיבות בצה"ל? כן? לא אומר סתם, אני רוצה להסביר לכם, יחידות הסדירות, 188, 7, 401, 460. מכירים, נכון? יופי. אז לא היה 460, היה 7, 188, היה עוד 14, היו עוד כמה. נשלחנו לאנגליה בסודי סודות ללמוד על הטנק החדש, שהיינו במחנות בריטים בבובינגטון ולרוורס, בית ספר לרשיון הבריטי, גם כן בתוך מעטי סודיות, תמיד נכנסנו עם בגדים אזרחיים, לבשנו אוברולים בתוך שכחות, כי למדו שם גם קצינים מארצות ערב, אז היה מתח והיה גם חרם ערבי עלינו במשך הרבה מאוד שנים, וכך אנחנו למדנו חודשיים על הטנקים האלה, וחזרנו ארצה, הקמנו יחידה גם כן סודית בארץ, בנגב, באזור נחל צין, ליד שדה בוקר, עם יחידות סיור מסביבנו, הבאנו 4 טנקים לניסויים בארץ, ניסינו אותם, אני מקצר, ניסו אותם במשך כ-3 שנים, ביצענו כ-150 שיפורים, העלינו את הבטן של הטנק מ-48 פגזים ל-72 פגזים, משהו מאוד משמעותי. הבריטים נענו לכל הדרישות שלנו ושיפרו את הטנקים האלה, ובסוף 69 היינו אמורים לקבל את הטנקים החדשים, שהיו מקדמים את צה"ל באמת בהרבה שנים, ואז הבריטים החליטו להחרים אותנו ולא לתת לנו, לא למכור לנו את הטנקים, מפני שהיו לחצים של צבאות ערב, של המדינות ערב שהמשיכו מהם את הכספים מהבנקים, ובזמנו המצב הכלכלי של בריטניה היה על הפנים, ובניגוד להסכם הם סירבו למכור לנו את הטנקים. הטנקים כלאחר כבוד המשופרים שלנו עברו לאיראן, האיראנים, אז היינו בחסים טובים האיראנים, וטליק שהוא פיתח את טנק המרכבה, הוא שכנע את האיראנים, הוא תקבל בכבוד על ידי הבריטים, אבל בריטים כבריטים בגדו בעניין, לא עומדו בהסכם, ואז קרא לנו טליק ואומר לנו, היינו שני קצינים, אני וחיים ברק, אומר לנו, חברים הבריטים, לא, היינו צריכים להיות מפעמים הראשונים של הטנקים האלה גם, הבריטים לא מוכרים לנו את הטנקים, אבל תוך 5 שנים יהיה לנו טנק ישראלי. לא ידענו שקראו לו מרכבה, שקראו לו מרכבה, ובאמת הפיתוח התחיל באוגוסט 70, בדצמבר חגגנו, הוא נכנס לצבא ב-79, בדצמבר חגגו בשריון 40 שנה למרכבה, אני יוצאתי בפני קציני שריון בלטרון, באולם של לטרון, וסיפרנו להם את סיפור המרכבה. אז היה לנו באמת פריבילגיה להיות חלק מההיסטוריה הזו, שלצערי זה לא התממש, אבל בכל אופן יצא לנו מזה משהו, היום כל השריון מורכב מהמרכבה. מלחמת יום כיפור, אני השתחררתי בעקבות הדבר הזה, אגב, אני השתחררתי בפברואר, כבר התראיינתי לאיזו חברה, אמרו לי, התקבלת, ולחברה היום שאני הבעלים שלה, חברת קומסקו,
ונכנסתי לעבוד 6 חודשים יותר מאוחר, ב-15 לאוגוסט השתחררתי, ב-16 לאוגוסט התחלתי לעבוד בקומסקו, והיום אני הבעלים של החברה הזו ועוד קבוצת חברות. לא ניכנס לזה עכשיו. יום כיפור מוצא אותי בבית. בשעה 2 שהחלה מלחמה, אני הייתי בבית. 75% מכוחו של צה"ל היה בבית. שני צבאות הכי גדולים במזרח התיכון, מצרים וסוריה, תקפו בעת ובנחת ישראל. אני לא נכנס כרגע לנושא של הפתעה, לא הפתעה, זה, אבל אני רוצה שדבר אחד תזכרו, שזה היה ניצחון גדול. ואני אומר לכם כבר כאן ועכשיו, ואני אוכיח לכם. וחלק מההוכחה שאני אגיד לכם, שמילואים היה מתוכנן שייכנסו לקרבות תוך 24 שעות, והתוכנית של הסורים הייתה להגיע לירדן תוך 24 שעות. בסדר? לפני שהמילואים מתגייסים. מה קרה לפני המלחמה? 3 חודשים לפני המלחמה היה כוננות כחול לבן זה נקרא, עם הסורים. נעשה הערכת מצב בפיקוד צפון. האלוף חופי, פקד פיקוד צפון, מחליט להניע את חטיבת המילואים שלנו שוקמה ב-1970 כצורך לתגבר את רמת הגולן, להניע אותה ממחנה ביוקנעם מנסורה למחנה יפתח ליד ראש פינה. אותו דבר חטיבת מילואים השנייה 179 שישבה בקורדני ליד חיפה עברה לפילון, כך שהקידום הזה של שתי חטיבות קרוב לרמת הגולן 3 חודשים לפני המלחמה, כאשר המחנות הימ"חים לא היו מוכנים עדיין, התעלות היו פתוחות, לא היה חשמל, לא היה מים, הציוד, הזיווד היה במחסנים, הטנקים היו בסככות ריקים לגמרי, ועל מנת לזווד טנק צריך 4 אנשי צוות, לוקח 4-6 שעות עם התיאום כוונות, עם הכנסת הפגזים, להכניס תחמושת, להביא את זה מהמחסנים וכו', לא יכנס לזה. המהלך הזה הציל את מדינת ישראל. למה? ושאם היינו נתפסים במלחמה כאשר אנחנו יושבים במנסורה, היה לוקח לנו 10 שעות על שחלים, לא היו מובילים אז, 10 שעות על שחלים להגיע לגשר עדן. פה קיצרנו את זה ולנו רק שעה אחת, ממחנה יפתח או מפילון לגשר בנות יעקב. החטיבה גויסה ביום שבת. עוד לא נפתחה מלחמה, בסביבות השעה 12, המח"ט אורי, שקיבל את החטיבה חודשיים לפני כן, חזר מחול בהשתלמות. היה בחטיבה 7, מג"ד 82, היה שם קמב"ץ, היה קצין אג"ם, וכולי בתקופה של גורודיש. אני הייתי גם כן בחטיבה 7 בסדיר שלי, הייתי מ"פ בגדוד 53, הקמנו גדוד 53 ב-67 אחרי מלחמת ששת הימים, והגדוד הזה רק ב-69 עבר ל-188, כמו החטיבה החדשה 188. אז זה ההיסטוריה, אז היינו חטיבה 7, בלשום היה המג"ד, בני קצין הקמב"ץ, מ"פים, אני הייתי מ"פ א', עודד ארז בוגר פנימיה היה מ"פ ב', ברק היה מ"פ בחטיבה, בגדוד אחר ב-82, גם כן של חטיבה 7, וככה אני ישבתי פה במחנה האום ליד קונטרה עם הפלוגה, והפקדת הגדוד ישבה בנפח. ביום שבת בשעה 2, מה היה פה? היו פה סך הכל יחסי כוחות, ולא צריך להבין, לא צריך להיות אסטרטג גדול, ואני רוצה להסביר לכם את הדבר העיקרי כדי שתבינו מה קרה פה. היו פה, בסוף אני לא אדבר על התהליך, איך הגיעו שתי חטיבות. חטיבה 7 עם 110 טנקים. הגזרה שלה הייתה מעין זיוון, כביש עין זיוון נפח, צפונה. בסדר? מכירים קצת הרמה? כן? טיילתם? טוב. מהציר הזה, מאחריכם, אגב, הציר הזה מאחריכם, מעין זיוון לנפח, הציר הזה, דרומה, היה באחריות חטיבה 188. עכשיו, מה היה לחטיבה 188? 67 טנקים. למה? חטיבה 188, תחילת המלחמה, הייתה עם שני גדודים סדירים וגדוד אחד מילואים שישב במחנה ירדן. שני הגדודים האלה, גדוד 53, פיקודו של עודד ארז ידידנו, חברי, ז"ל, ישב בחושניה. חושניה זה מעבר לרמתניה, מחנה סורי ישן, מעבר לרמתניה, על צומת רפיד.
גדוד 74 של 188 יושב בצפון, ליד הבוסטר, ליד עמק הבכה. על מנת לא להצריך בין הגדודים בזמן, בזמן ההתכוננות, אישור גדוד 74 במסגרת חטיבה 7. ו-82 בחטיבה 7 העבירו ל-188. עכשיו שימו לב, חטיבה 7 מגינה על קו גבול של 17 קילומטר. מכאן, מעין זיוון, עד מורדות החרבון 17 קילומטר. עם 110 טנקים. מה היה מולם? 300 טנקים. חטיבה 188 מגינה על 35 קילומטר, מעין זיוון, לאורך כל הגבול חסים חזקה, קודנה, תל פארס, ג'וחדר, עד תל סאקי, 35 קילומטר. אז הם מגינים עם 67 טנקים. מה תוקף אותם? המאמץ העיקרי היה פה בדרום. מאיפה? הסורים חדרו מאזור קודנה, מאזור פארס ומאזור ג'וחדר, בשני הצדדים. ש-800 טנקים תוקפים, זה מסביר לכם, 67 טנקים, זה מסביר לכם למה הסורים הגיעו לנפח בצהרי יום ראשון. עכשיו שתבינו, סורים בנפח בצהרי יום ראשון, זה איום קיומי על מדינת ישראל. 10 דקות מגשרי הירדן. הם לא עשו, הם לא מילאו, הם לא הצליחו למלא את המשימה שלהם להגיע לירדן תוך 24 שעות, זו הייתה המטרה שלהם. הם הגיעו לנפח בסביבות הצהריים. 12-11 הם הגיעו לנפח, אוקיי? אחרי שהם חדרו את חטיבה 188. אז זה לא צריך להיות אסטרטג גדול בשביל להבין מה קרה פה. כלומר, מי שהיה צריך לתפוס את זה, זה היה ברמות הפיקודיות, לא תפסו את העניין, למרות שידעו מראש את התוכניות הסוריות, שהמאמץ העיקרי יהיה בדרום, ולמרות זאת 67 טנקים עמדו מול 800 טנקים. תשימו 67 גיבורי ישראל על 67 טנקים האלה, לא יכולים לעצור 800 טנקים. התחמושת עוזלת, אם נגיד, ואתה לא נפגע, יש לך נפגעים גם כן, אתה חושף את עצמך, אתה נפגע, אתה מאבד טנקים. בשעה 5 אחר הצהריים, עודד ארז חברי, צורח, נגמרה לי התחמושת. אין תחמושת. בן שוהם, המח"ט, יושב בנפח. אלוף הפיקוד הלך קבוצת פקודות בקריה. הוא מונה לפקד הגזרה. ויושבים פה שני גדודים, 82 ו-53, ללא מח"ט. ומי שנלחם על נפשו זה עודד ארז. עודד ארז מקבל שתי פלוגות מ-82 לעזור לו. גם החבר'ה האלה חלקם נפגעים, וזה המצב ביום שבת בערב. בחטיבה 7, הקרבות הטרידו אותם, אבל לא היו קרבות למעשה בכל היום הראשון, ביום הראשון, וביום ראשון של המלחמה, יום שבת התחילה המלחמה, יום כיפור, יום ראשון של מלחמה, לא היו כמעט קרבות באזור חטיבה 7. עבדכם הנאמן, אני בשעה 2, יושב בתל אביב, בביתי, אני רואה תנועה ברחובות של רכבים צבאיים, שומע אזעקה, עולה ויורדת, כולם נכנסים למקלטים. אני פותח רדיו, טלוויזיה לא הייתה, רדיו, כל ישראל לא היה, אבל שמעתי בבי-בי-סי בשעה 2, חברים, המלחמה התחילה בישראל על ידי הבריטים, על ידי הסורים והמצרים. הם ידעו יותר מאשר עודד ארז כאן כמגד ידע. עודד ארז היה מוכן פה ליום קרב, הוא לא ידע שהוא יצא למלחמה. בחמישה לשתיים מטוסים מיגים חלפו מעל פניו, זרקו פצצות על חושניה, זרקו פצצות בהמשך על מחנות, והוא מיד עלה, עלו על הטנקים, היו מוכנים כולם בחושניה, יצא מהחדר, עלו על הטנקים, תפסו עמדות כפי שתפסו עמדות בימי קרב רגילים. הגדוד מפוזר, מחלקות לאורך הגבול. זהו, עד כאן הסיפור שלהם, אני לא אכנס כי זה לילה שלם של לחימה, לחימת גבורה של 188 ו-7. אני אומר לכם, באמת, אני מוריד את הכובע ומצדיע לכל אחד מלוחמי 188 ו-7 שעמדו פה. מה קרה איתנו? חטיבה 679 מתגייסת. הכל מפוזר. שולחים, מגיעים אנשים ב-11-12 בלילה, מוצאי שבת. שולחים אותם להביא את הזיוודים. מספרים, ואני לא זוכר, שאני הלכתי, אני רואה שלא מתעכבים, לא מגיעים הזיוודים. אני הייתי סמגד. אגב, בהקמת החטיבה, המגדים היו עודד ארז, בגלל פנימיה,
חיים ברק, בוגר פנימיה, וקהלני, שהוא לא בוגר פנימיה. אבל תכף אספר לכם על התפקיד של בוגרי הפנימיה פה. היו פה 5 מגדים באזור הזה שאתם רואים. 5 מגדים מתוך 9 מגדים היו בוגרי פנימיה. הם היו המגדים הראשונים, כמינוי משני, אני הייתי סמגד של קהלני. ככה התחלתי המלחמה. אוקיי, עשינו את האימונים בצלים במתווה חציית התעלה, לא בכלל ברמת הגולן, למרות שאנחנו חטיבה של רמת הגולן. מתווה חציית התעלה. היינו בתעסוקה, זה ככה אני מצאנו את עצמנו במחנה יפתח ביום כיפור. בגלל הלחץ, והלחץ של רפול, שהיה מפקד האוגדה, מפקד הזירה של רמת הגולן, עוד לא הייתה אוגדה 210 שקיימת היום ברמת הגולן, היא הוקמה 3 ימים לאחר מכן. היה לחץ לשלוח טנקים, אורי אור ביקש לשלוח יחידות, ובאמת המחלקה הראשונה שלנו יצאה בשעה 12 בלילה מהמחנה, על שחלים, צומת קצביה. כבר בצומת קצביה הם פוגשים את הסורים במורדות רמת הגולן. יום, שבת, יום ראשון בבוקר, שעה 2 בבוקר. סכנה קיומית. יחד עם, צריך לתת את הקרדיט, לגדוד של 179, הגדוד גיוס מהיר. היה פה בלגן, אני לא אכנס איתכם כי אין לנו זמן, לא רוצה לבשל אתכם, כי חטיבה 7 שעלתה מסיני, לקחה את הטנקים של גדודי המילואים בפילון ועלתה איתה לרמת גולן, שוט קל. אגב, הטנקים שלנו היו שוט מטור, מפגרים, בנזין, מלא תקלות, היו אמורים לצאת להסבה, לשוט קל. שוט קל נכנס לצהל ב-1970, כלומר, שיפרו את הטנק הזה והעבירו את כל מערכת התמסורות אוטומטית, מנוע דיזל, טנק הרבה יותר מהיר, הרבה יותר זריז, הרבה יותר טוב ממה שלנו קודם. אנחנו יצאנו עם השוט מטור הזה. בשעה 7 בבוקר, אורי אור, המח"ט, יוצא עם 25 טנקים ושני מגדים לרמת הגולן. ההוראה שהוא מקבל, תתפוס את פתחת קונטרה הדרומית, עין זיוון. תפוס עמדות שם, זו פתחה שלא היה בו אף אחד. הפיקוד חשבו שהסורים גם יתקפו מהפתחה הזו, הגיוני. כי ברגע שאתה תוקף בתפארת, אתה לציר המרכזי שיורד לכיוון גשר בנות יעקב. אורי אור מגיע בסביבות 8 לעמדות, אין מלחמה. הוא יושב שם עד הצהריים. יאנוש מדבר איתו, אומר בוא נעשה התקפת נגד, בוא נעשה פה, בוא נעשה מה. אורי אומר, מגיע אותו, אומר לו, תירגע, אנחנו פה. בינתיים הלחימה המרכזית בלילה ובבוקר היא על ציר הנפט פה. עכשיו איפה עובר ציר הנפט? אתם רואים את הסינדיאנה, ראית לכם את ג'וחדר? ג'וחדר ראיתם מאחור, כן? עובר מאחורי סינדיאנה, קבוצת העצים הזו, עובר ליד הגדרות של נפח. ממש מעבר פה לגבעה המזרחית של השיפון. אנחנו, שלום גרין, אהלן. אורי יושב פה עד הצהריים. בינתיים הסורים בצהריים מגיעים לנפח. רפול מפנה כל טנק שיצא ממחנה יפתח, בין השעה 7 בבוקר, 12 בצהריים, שעלו כיחידות של מחלקות וכפלוגות מצומצמות, שעלו למעלה על הציר גשר בנות יעקב וכולי, לכיוון נפח, הפנה אותם לתוך ציר הנפט. המח"ט אורי אור לא ידע שהוא מפנה אותם, נתן להם פקודה, כנסו לציר הנפט. רוב הכוחות של החטיבה נלחמו על ציר הנפט, יחד עם 188, עד הצהריים, עד שעות הצהריים מאוחרות. המגד השלישי שעולה, רן גוטפריד, בוגר פנימיה, מחזור ח', מגיע לנפח, פוגש את רפול, רפול אומר לו, תיכנס ציר הנפט, הוא אומר לו, אבל אורי אמר לי להצטרף, הוא אומר, אני משנה פקודות, תיכנס פנימה. הוא עולה, תופס פה עמדות לכיוון סינדיאנה, אחרי שני פגזים מקבל פגז, נפגע, אף מהטנק, נשרף, חולצה של נשרפה, מאבד את הכרה, מפנה את עצמו ברגל. כל העסק הזה התפזר. אורי אור בשעה, בסביבות השעה 1:30, מקבל הוראה מאלוף הפיקוד, הסורים בנפח, תרוץ מהר. הוא מוריד, מוציא התקפה, נותן פקודת התקפה, עם שני מגדים, רפול שפר, ומשה הראל, שאני הייתי במקור הסמגד שלו,
הם מושר על התקפה, מושר אל מצפון לכביש, אין זיווה נפח. רפול פה ממש מאחוריי, וכך הם תוקפים את נפח. בעודם תוקפים את נפח בתנועה, הם פוגשים את חטיבת ה-T-62, שהם היו חדשים בזירה, עם יתרונות הרבה יותר גדולים מהטנקים שלנו. אנחנו לא יכולנו לחדור אליהם מעל טווח של 2 קילומטר, טנקים ציוניים עם תותח 115 מילימטר. הם חוצים את ההתקפה פה באזור דלאווה, כבר מגיעים מאחור בדלאווה שאורטל היום, אורטל היה קיים, הם חוצים את ההתקפה, פוגעים בטנקים הסורים, ולמעשה עוצרים את ההתקפה של החטיבה הסורית, נדמה לי 46, הייתה 46 אם אני לא טועה, עוצרים את ההתקפה הזו. אני, כסמגד, מוציא את כל הטנקים של הגדוד, בשעה בערך 12 אני יוצא מחנה יפתח עם 3-4 טנקים, עם מפקדת החטיבה, הקשה, הקמבץ, הרפואה, ואני נוסע לכיוון ראש פינה, ילדים מנופפים לשלום, אני שומע את הפגזים ברמת הגולן, אני רואה את העשן המתרוממים, תמרות העשן שמתרוממים ברמת הגולן. אנחנו חוצים מגשר בנות יעקב, גשר בנות יעקב מוכן לפיצוץ, הנדסה, פלוגת הנדסה מכינה אותו לפיצוץ, אנחנו חוצים בבית המכס העליון איפה שהמלון היום נבנה, פוגש אותי מן, שהיה אז גם פקד האוגדה של רפול, אומר לי, תרוץ מהר לנפח, זו מדיון שקיבלתי, לא עלי קשר עדיין בחטיבה, אומר לי, תרוץ מהר לנפח, הסורים בנפח, זה מה שאני ידעתי. כשאני עולה על הדרך, שיירות של זחלמים ונגמשים ובסיות של חיילים, מנפח פינו את נפח לכיוון גשר בנות יעקב ויציאה. מאחורי הכוחות האחרונים שלנו, של חטיבה 679, לא היה שום כוח שריון אחר. כלומר, אם הסורים היו מגיעים לירדן, מאחורינו אין אף אחד. עד הגליל, עד הבית של שלום ועד הפנימיה הצבאית. לא היה שום כוח. כשאני עולה, אני מחליט לעזוב את הכביש, פונה ימינה ומתקדם בצעדים של בדיקה, מתקרב לנפח, ובטווח של בערך 1,500-2,000 אני מזהה את הסורים עם הצד שלהם אליי, אני מתקרב, אני מתחיל לנהל איתם אש ולהשמיד טנקים סורים. מה קרה פה בקרב הזה? בלי שום תכנון ובמקריות יצא שכוחות שלנו תקפו פעם אחת ממזרח, פעם שנייה ממערב ופעם שלישית מצפון, אותם היחידות שלנו, הטנקים שעלו בה מהימח לתוך ציר הנפט. זה התמונה של הסורים. ואז לקראת אחר הצהריים הסורים מתחילים לסגת. אני מתקרב לציר הנפט, אני רואה טנק הפוך. עם טנק השאר דגל צהוב. בשריון דגל צהוב, בסדיר, כך זה היה, טנק פגוע. בכלל אנחנו יכולים היום לנהל את הטנקים בלי קשר, רק עם דגלים. יש סימנים מוסכמים, עם דגלים יכולים לנהל פלוגת שריון, גם מגד. גם גדוד. וזה ברור שזה הסדירים, אני מתקרב אליהם עם הטנק, אני שואל מי נמצא בפנים, אמרו לי המח"ט וקצין האג"ם. המח"ט זה בנשום שהיה מג"ד שלי, כפי שסיפרתי לכם, ובני קצין, חברי, היינו יחד מדריכים מקורס מפקדי טנקים, גם כן היו בתוך הטנק. אני כמובן מזעיק עזרה שיחלצו אותם ואני ממשיך, ובעודי עומד על ציר הנפט, אני מזהה 14 טנקים בתנועה בדהירה מכיוון דרום לצפון אליי, מכיוון הסורים. אני עוצר אותם, אני אומר להם, רגע, מה קורה פה, לאן אתם רצים? אומרים לי, סך המפה שאני מכיר, שהיה החניך שלי, אומר לי, המפה איז'ו נהרג, ונראה שהם היו מבועלים, אמרתי להם, חבר'ה, אתם לא זזים, אתם איתי. 14 טנקי שוט קל, לקחתי בשבי, באותו יום אחר הצהריים. הם הצטרפו אליי, ואגב, נלחמו איתי במשך כל המלחמה. אותו סמ"פ שעצרתי אותו פה, נלחם איתנו כל הבלימה, והוא נהרג אחר כך בהמשך, בזמן ההפקעה. אתם צריכים לשתות מים, תשתו, חברים. ביום הזה אנחנו מסיימים את הלחימה, כאשר הסורים נסוגים מנפח, עוברים את רמתניה, עובדים את סינדיאנה, וכך אנחנו בלילה תופסים עמדות, כאשר משה הראל שנפגע, שני המגדים שלנו נפגעו פה בהתקפה. אני לא ציינתי, שני המגדים נפגעו, הטנקים שלנו נפגעו, שניהם נפצעו, אחד נפצע, הראל לא נפצע, הנהג שלו נהרג, נהג הטנק, זה תודה רבה, והם
תודה. הנהג נהרג והוא פינה את עצמו ברגל. כך שבאותו לילה, כל שדרת הפיקוד, המגדים נפגעו. נשאר מגד אחד, הראל המקורי. אני אספתי סביבי 24 טנקים באותו לילה, ומיד התייצבתי אצל אוריור, אמרתי לו, אני, יש לי 24 טנקים, אף אחד לא מינה אותי למגד, אמרתי לו, יש 24 טנקים, אמר, יופי, שמח מאוד. לא הייתה לו חטיבה בערב, היה לו פיקוד. רוב שדרת הפיקוד גם נהרגו, וגם שדרת הפיקוד, אני אומר, הממפאים נהרגו ונפצעו. באותו ערב היינו צריכים לכנס את החיילים, להוריד אותם מהטנקים, לתת להם הסבר, לעודד אותם, מפני שאספנו גם חיילים לצווי טנקים, שאחרי שהטנקים שלהם נפגעו, אולי הם איש צוות אחד או שניים שיצאו שלמים מהטנק הזה, ביתר אנשי הצוות נהרגו או נשרפו, או הטנק התפוצץ והם הצליחו לצאת, וזה היה הכאוס של אותו יום ראשון. כלומר, אני רוצה להסביר לכם שצה"ל היה בלתי מנוצח. בסדר? להסביר לכם את האווירה של ששת הימים וכו', היה בלתי מנוצח, ופתאום אנחנו פוגשים את הסורים בנפח. פתאום טנקים שלנו נפגעים, לא היו דברים כאלה, שטנקים שלנו נפגעים. בששת הימים נסענו והשמדנו טנקים, נפגעו לנו טנקים, בסדר, אבל לא בכמות הזו. פה באזור של הכניסה של נפח היו טנקים על טנקים, טנקים שלנו, ציטריונים, וטנקים T-62 ו-T-55, אם צריכים מעבר הפוכים וכו'. זה היה כאוס לא נורמלי פה באותו יום ראשון. המשימה הראשונה שאני מקבל בלילה זה להגן על הציר שיורד לירדן. אנחנו חשבנו שהם ילחמו בלילה, כי בלילה הקודם נלחמו כל הלילה. לסורים יש אמצעי ראיית לילה, לנו אין אמצעי ראיית לילה. הם יכולים ללחם בלילה, אנחנו צריכים תאורה בלילה בשביל לפגוע בסורים. ישבנו בכנות, היינו במתח נוראי. היה איזה טנק סורי שאיבד את דרכו, פתאום עבר ליד כוחותינו. אנקדוטה, מימי הסיור שלי, יהודה ויל קלמים היה מפכ"ל המשטרה, אומר לו, תקבל את האורות, ככה, זה בסוף מסתבר לו שזה טנק סורי, הוא בורח מהר, הטנק סורי חזר לכוחותיו. בקיצור, באותו לילה ישבנו בטנקים בכוננות וחיכינו לבוקר. חיכינו להתקפה, לא ידענו מאיפה היא תבוא. משה הראל ישב פה, אני ישבתי במרכז פה באזור נפח, ואמנון רימון, הסמגד השלישי, קיבל את המינוי של הגדוד השלישי. אני הייתי עם 24 טנקים וכל אחד מהם היו 12 טנקים. תזכרו שהתקן של החטיבה אז היה 110 טנקים. כל גדוד 36 טנקים. בכל שלבי הלחימה, עד תום הלחימה, לא עלינו על 50-60 טנקים. לא עלינו. תמיד היו מביאים לנו בלילה טנקים שנפגעו או התקלקלו, הביאו לנו ותמיד היינו מצוותים מחדש. כל יום היינו מצוותים מחדש. אתם צריכים להבין שפה אתה צריך ליצור מאי ודאות, ליצור ודאות. אתה צריך לתת מטרה לאנשים. וברגע שבא מישהו ואומר להם מה לעשות, הם מבינים שהוא יודע מה צריך לעשות, ואז כולם מתלכדים סביבו. כך היה עם אנשים, לא הכרתי את כולם. לא הכרתי את חלק מהמפאים, לא הכרתי את חלק מהממ"מים, אבל לפי קבעתי תפקידים כל יום, וכל יום היו לי מפאים חדשים וממ"מים חדשים. ביום שני בבוקר הסורים מנסים שוב לתקוף את נפח. הוא מוצא אותנו כאשר הראל יושב פה באזור דלמיה עם 12 טנקים. אני יושב פה, עולה לעמדות ממש במרגלות השיפון פה בשיפולים, שעודות השיפון בגבעות האלה, תופס עמדות. ומה אני רואה? אני רואה את הטנקים בדהירה מסינדיאנה, בטווח של 400-500 מטר מאיתנו. סינדיאנה זה קבוצת העצים שם, חבר'ה. קבוצת העצים, אני יושב למטה. 400-500 מטר. קרב שריון נחשב לקרב של בין 2-3 קילומטר. בסדר? זה קרב יעיל. קרב של 400 מטר, 50 מטר, זה כמו ירי בעוזי ל-3 מטר, פנים אל פנים. בתעלות חיר. זה קרוב. זה כל פגז פוגע ב-400 מטר. ואז הם בדהירה, הם תנית אלינו. אורי אומר לי, תעביר מחלקה לזה, תעביר מחלקה לגדוד השני. אמרתי לו, אורי, תעצור התקפה המרכזית עליי, וכך נשארתי עם אותם הטנקים. ובאמת, בקרב פנים אל פנים, הטנקים
הסורים הגיעו בדירה, הם בדרך כלל נלחמים עם מדפים סגורים. אנחנו עם מדפים פתוחים. המדף יושב מאחור, מגן לנו מאחור, ב-90 מעלות, ואנחנו עם העיניים 360 מעלות יכולים לראות מה קורה. הסורים לא רואים. הם רואים דרך הפירוסקופים, אין להם תמונה מלאה. והם לא רואים את הטנק שמימנה או מסמנם נפגע. הם ממשיכים. ואני התפלאתי, איך הם ממשיכים? אנחנו פוגעים בעשרות טנקים, הטנק שלי השמיד באותו בוקר כ-25-30 טנקים בקלות. באמת, כל פגז הייתה מטרה. ואז הם מגיעים לטווח של אפס, עוברים אותנו, ופוגעים בגדוד של אמנון רימון, אמנון רימון, המגד נהרג לקראת השעה 10 בבוקר, והסורים עוקפים אותנו. אני אומר לאורי אור, הסורים עוקפים אותנו. הפניתי פלוגה אחת לכיוון הסורים שעוקפים אותנו מצד ימין, עצר את ההתקפה, אנחנו עצרנו את ההתקפה פה, במקום הזה, והדפנו את הסורים מעבר להמתניות. יום שני, אגב, כל הזמן הזה, אנחנו יושבים עם ארטילריה עלינו כל הזמן, וטילים, סגרים, מגדוד או חטיבת קומנדו שיושבת באזור הקלות. הקלות זה ממש מצד ימין של הדרך שהולכת לכיוון חזקה. יש שם מין גבעונת כזו, קלות סילאית. סילאית שם התחפרו הקומנדו הסורי. עם טילי סגר. טילי סגר יש להם טיל מוביל, יש להם חוט מוביל, ותמיד היית יכול לספור בסוף היום כמה חוטים על הטנקים שלך או חולפים מעליך, או פוגעים ופגעו בנו גם כן. אחר הצהריים אנחנו רואים את הסורים נסוגים. אני יושב על סינדיאנה, נקודת טריג, מקום גבוה, שולט, יושב טוב, והנה אורי אור אומר, בוא ננצל הצלחה, אנחנו עכשיו שני מגדים, אראל ואנוכי, אראל משמאלי, אני מימין, ואנחנו יוצאים להתקפת נגד. לכיוון הרמתניות, המשימה שלנו זה להגיע לרמתניה. ברגע שאתה שואל לרמתניה, אתה שולט על רמת הגולן, אזור שטח חיוני ביותר פה בדרום רמת הגולן. אנחנו יוצאים להתקפה, בזמן היציאה בהתקפה נפגע לי מ"פ חגי כהן מכפר מנחם, נפגע לוחם ומ"פ מצטיין, לימים הבן שלו היה בן שנה שהוא נהרג, הוא איש הייטק מאוד מצליח, היה בארצות הברית, חזר, והקימו משפחה, וכמובן אמא הקימה משפחה נוספת. הוא נהרג פה ביציאה להתקפה. כשאני מתחיל לטפס על רמתניה, ממש מעין ורד רמתניה, אני שומע בקשר, אראל מודיע שהתחמוצה שלו נגמרת והוא מסתובב, ועוד כמה מ"פים מודיעים, התחמושת נגמרת, נגמרת לנו הדלק, ואנחנו מסתובבים. ואני לתומי חוצה את הבננה, יורד אין ורדה, ואני מוצא את עצמי עם שני טנקים. כי השטח של הבננה, שהוא גבוה, היה מוכה טילים. היה מאוד קשה לעבור אותו. ואני צלחתי אותו. יתר הכוח לא הצלח אותו. ואני המשכתי עם שני טנקים, ואני מוצא את עצמי עם טנק אחד בעוקף של רמתניה. עוקף של רמתניה, מצד אחד מיוערת, מצד שני יש גבעה חשופה. אפשר לראות את זה היום. מימין לחורשה, רואים גבעה כזו, זה היה רמתניה. 800 מטר מחושניה, מחנה שישב שם עוד דרז, מחנה סורי ישן. וכשאני עולה למעלה, אני רואה טנקים גולשים ברמתניה, ואני טנק בודד. אני מתמקם בעוקף, אני רואה את הטנקים לפניי, ואני כמו במטווח מתחיל לראות אחד-אחד טווח 800 מטר. כל פגיעה פגז, אני פוגע בכ-8-10 טנקים, משמיד אותם, כל הכוח הזה שהיה שם התעורר, וכולם ירו לכיווני. אני טנק בודד, כולם ירו לכיווני. אני שומע ומרגיש את הפגזים, את החום שלהם ואת הרוח, חולפים מעל הראש מימין ומשמאל. פגז אחד פגע לנו בין הצריח לטובה. רסיסים עפו בתוך הצריח, הטנק התחיל לבור, הטנק השאר שלי, סעיד, נופל, ירדה לו כאן חתיכה מהישבן, פצוע קשה, עד היום הוא הולך עם חגורת בטן, שמן, צועק לנו, תעזבו אותי, תברחו, תצאו וזה. כמובן לא עזבנו אותו, משכנו אותו החוצה, למשוך דבר כזה החוצה, זה היה שמן כזה, זה לקח לנו באמת את כל הכוחות, ואז סחבנו אותו על הגב לאורך הכפר רמתניה לכיוון צפון. הסורים עקבו אחרינו עם ארטילריה,
ואז אני רואה את הראל, מתחיל להסתובב בטווח של 500 מטר מני, אני מנופף לו, יצאתי לשטח פתוח, ואז הוא ראה אותי, זיהה אותי, הסתובב עם הטנק, והגיע אלינו וחילץ אותנו יחד עם הפצוע על הטנק שלו, חזרנו להתארגנות של החטיבה. באותו לילה, יום שני בלילה, אנחנו כבר מתארגנים כוחות חדשים. הסמח"ט הגיע לנו טנקים חדשים וצוותים וכולי, אומר לי, הנה, זו השדרה שלך. ואנחנו מקבלים את המשימה לצאת למערב, בלילה. מה היה המערב? להקדים את הסורים מההגעה פה לאזור הסינדיאנה, לתפוס את סינדיאנה בלילה. אז המשימה שלי הייתה להגיע לסינדיאנה בלילה, בלי אורות, בלי קשר. נתנו כמובן הנחיות, נתתי הנחיות לאנשים, אספתי אנשים, נתתי את הפקודה, את הנחיות. הג'יפים של הסיור הובילו אותנו לעמדות בלילה. ידידי יהודה ויליק, שהיה ממם הסיור, ושימון מקשור, הובילו אותנו לעמדות, יצאו אחורה, תפסנו עמדות, ואנחנו בלילה יושבים בטנקים, ממתינים לסורים. גם כן חשבנו שהם בלילה זה יתקפו, ואנחנו כבר לילה שלישי ללא שינה. אנחנו יושבים בטנקים שאומרים, מנסים לשמור את העיניים פקוחות. אנחנו במתח, האדרנלין זורם, וכשהאדרנלין זורם, אתה לא יכול להירדם. וככה אנחנו יושבים בתוך הטנקים, כל אחד במקומו, מגיע הבוקר, ועם בוקר אנחנו רואים את הסורים מתחילים לגלוש ממש עם שחר, גולשים מאזור רמתניה, אנחנו רואים את האבק שלהם, אנחנו מזהים אותם, ואז עלינו לעמדות, משה הראל עלה מפה, מדלמיה, אני באזור סינדיאנה, שני גדודים, אנחנו עולים, יושבים טוב, בעמדות טובות, ופותחים באש. אנחנו רוצים מפגזה אמתנית. אגב, לא אמרתי לכם ביחסי הכוחות, לסורים היו 1,100 תותחים 130 מילימטר. 1,100. כמה היה ברמת הגולן? 44 קנים. זה הכל. וכל הקנים האלה היו לטובת חטיבה 7. אנחנו לא קיבלנו, אתם רואים, זה מארטילריה. כל הקנים האלה היו לטובת חטיבה 7. פה לנו קנה אחד לטובתנו, גם לא היה לנו חיל אוויר. אז היה פה קרב שריון. אגב, כל מלחמת יום כיפורים, זה היה קרב שריון. אחד הגדולים בעולם מאז מלחמת העולם השנייה. הקרב ברוסיה, בקורס, אני לא יודע אם למדתם על מלחמת העולם השנייה, בקורס היה קרב שריון ענק, והסורים אז, הרוסים יצרו 1,000 טנקים לחודש. 1,000 טנקים לחודש, הם הקימו תעשייה ויצרו, הלכו להם אלפי טנקים. לא משנה, פה היה קרב הטנקים, היה רק מבוסס על טנקים, שין בשין, ואנחנו לפנות בוקר יורים על הסורים, הסורים עושים סיבובים, מנסים לחזור, עושים סיבובים, מנסים לחזור, אנחנו פוגעים בהם, אנחנו חוטפים מפגזה. אני על סינדיאנה ישבתי עד אחר הצהריים, ואני מחליף 5 טנקים. 3 טנקים שלי נפגעו מהפגזות, על הזחל וזה, יצאו מכלל שימוש, ושניים היו לא תקינים. עליתי בסוף על שוט קל. ואז הרגשתי, אני אומר, על שוט קל, זה הטנק המתקדם שלנו, אז הצנטוריון המתקדם, עם המנועי דיזל וכו'. ואני יושב עם צוות ותיק, צוות מאומן, באמת שהיה כל הסדיר שלו בשריון. ואני מרגיש שאני כאילו עובר מדשבו סיטרואן, אם אתם יודעים מה זה סיטרואן דשבו בזמנו, שני כוחות סוס כזה, מתנדנד. אני היחידי בארץ שקיבלתי, תפסו אותי על מהירות, על 90, אתה יודע, בסיטרואן הזה, שאתה צריך בירידה עם אוויר, עם רוח. הייתי בחתונה של ארלה שלנו, ארלה גליל בחיפה, וחזרתי הביתה לתל אביב, 1:30 בלילה, המשטרה הצבאית תפסה אותי 90. מדשבו זה סי עולמי. שללו את הרישיון כמובן. השלילה הראשונה. לא אגיד לכם כמה היו לי, אבל זו הייתה השלילה הראשונה. ביום שלישי אחר הצהריים, אגב, באותו בוקר, לא ציינתי, 4 מסוקי קומנדו סורים חולפים מעלינו. אנחנו יורים עליהם, הם חולפים פה. ממש באו מהדרום, חולפים מעלינו. נחתו באזור דלווה, הם מושמדים על ידי סיירת מטכ"ל, על ידי הסיירת של החטיבה שלנו. נדמה לי שאפילו מסוק אחד נוחת באזור בוקטה ועושה את המערב לסיירת חטיבה 7.
באותו בוקר, בשעה 10, שעה 10 היה מאוד קריטי, רפול מבקש מאורי אור לשלוח מחלקה מיידית לחלץ את סיירת חטיבה 7 בבוקטה. סיירת חטיבה 7 על נגמשים הייתה מכותרת על ידי הקומנדו, הרי מסביב היו במרכז, היו להם פצועים והרוגים למחביר, ולא היה להם מה לעשות, וזעקו לעזרה. חטיבה 7 לא יכלה, שהייתה ממש לידם, לא יכלה להוציא טנק אחד מהגזרה. אנחנו ישבנו פה טוב. חטיבה 7 באותו יום בשעה 10, פקד החטיבה יאנוש מבקש אישור לסגת מרפול. רפול אומר לו, לא, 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 חכה 10 דקות, מגיע התעמלות בוקר. מי זה התעמלות בוקר? יוסי בן חנן, בוגר פנימיה, מחזור ט'. יוסי בן חנן, אבא שלו, היה מעביר התעמלות בוקר, הכל שלו הידוע בכל מדינת ישראל. אני זוכר את עצמי עושה התעמלות בוקר בשעה 6 או 7 בבוקר, 5 דקות עלינו קופצים לקולו, היה לו קול מאוד מיוחד. ובן חנן, עם טנקים שהוא אסף בחני ירדן, חזר מחול, אחרי שהוא הביא גדוד 53 לעודד ארז, 3 חודשים לפני כן, היה בטיול בחול, חזר למלחמה, ביום שלישי הוא אוסף את הטנקים של 188 מחני ירדן, זה פה ליד בית המכס, עולה כי עם 10-12 טנקים, מצף לחטיבה 7 במצב הכי קריטי שלה, שרצו לסגת. בגלל שאתה מוסיף 10-12 טנקים במצב כזה, הכרעת את הקרב, ואמנם הקרב הוכרע בגלל ההצטרפות של יוסי בן חנן באותו יום. אז הנה כבר יש לכם 5 מגדים, הוא קיבל תפקיד מח"ט באותו זמן, 5 בוגי פנימיה פה משפיעים על הקרבות פה ברמת הגולן. גאווה גדולה. עמוס בן דוד מגיע, מחלץ את סיירת 7, חוזר. היה מ"פ בגדוד שלנו, חוזר, ואנחנו אחר הצהריים יוצאים עוד פעם להתקפת נגד. זוכרים יום קודם, התרבה נשתלה, נגמר התחמושת וכו', יוצאים אחר הצהריים עוד פעם להתקפת נגד. איך שאנחנו יוצאים להתקפה, שוב, אני יוצא מסינדיאנה לכיוון רמתניה, הראל משמאלי, הראל נפגע. הראל נפגע, נפצע ומפונה. נשארתי גדוד אחד. נשארנו גדוד אחד בחטיבה. הייתי עם כ-18 טנקים, 20 טנקים. אני מגיע לעין ורדה, לשטח הכי נמוך, ואומרים לי, יבוא כוח חדש שיעזור לנו להתקפה לרמתניה. צריך מישהו שיחפה, לא? שיוצאים להתקפה, אחד מחפה, אחד תוקף. אבל הגענו עם הטנקים, זה 800 מטר ממש מהפיסטין של רמתניה. אנחנו יושבים למטה, חולפים לנו פגזים של הטנקים יושבים, הסורים יושבים מעלינו, אנחנו חוטפים טילים, אנחנו סופרים את הטילים של הטילים על הטנק, חולפים מעלינו ופוגעים גם פוגעים בנו, ואנחנו יושבים מחכים לכוח, הכוח לא מגיע. להישאר במצב הזה לא היה טוב, אורי רור נותן פקודה לצאת לתקיפה. לבד, בלי חיפוי. אני מסתכל, זה לא לימדו אותנו בשריון לצאת להסתערות שריון על שריון, אין דבר כזה. אתה קודם כל משמיד את הטנקים שלפניך, ואז אתה יוצא להסתערות, ההסתערות היא על חיר וכו', מה שנשאר. בסדר? יכול להיות הטנקים, אבל רוב הכוח אתה משמיד קודם כל ממרחק. והנה פה אנחנו יוצאים להסתערות, כאשר יש רק דרך אחת, ומצד ימין מצד שמאל בולדרים ענקים, ואנחנו מדלגים על הבולדרים וצריכים לצאת להתקפה. אני מסתכל ימינה שמאלה, אני רואה שאי נוחות בין המפקדים. אתה רואה את שפת הגוף. חשש, פוחדים. קורה, במלחמה פוחדים, חברים. החוכמה היא להתגבר על הפחד, כן? ולצאת מזה. אבל זהו, כולם פוחדים. ואז אני נותן פקודת הסתערות, ואני לא בטוח אם יצטרפו אליי, ואני נותן בקשר חוץ, אני אומר, נהג יתקדם. וכשאני אומר נהג יתקדם ואני מתקדם, כל הנהגים של הגדוד שמעו את הפקודה, נהג יתקדם, לא צריך לחכות אפילו לפקד הטנק, כולם יצאו אחריי, ואז יצאנו להסתערות. בהסתערות הזו פגשנו את הסורים בטווחים של ירי תוך כדי תנועה, ל-100 מטר, ל-50 מטר, ל-20 מטר, ל-0. ככה חצינו, הבארנו את הטנקים הסורים, באמת בירי תוך כדי תנועה, שזה קשה מאוד לפגוע בטנקים בתוך כדי תנועה. והנה אני חולף עם כל העשן והפיצוצים, אני חולף מעל טנק, ליד טנק, אני רואה, אחרי שחלפתי מעליו, חולף בטנק סורי שעדיין יורה. ואני מצודד את התותח אליו, התותח קופץ מאחור, הוא לא יכול
לראות, הוא קופץ ב-270 מעלות, אתה לא יכול, 270 מעלות אתה לא יכול לראות. ואז אני אומר לאחד הקצינים שלי מאחור, תפגע בטנק הזה, ואמנם נפגע. אנחנו מסיימים את ההסתערות הזו עם חושך. זו באמת, אם אני אגיד לכם, אם יכול לתאר לכם את העניין הזה, הייתה הסתערות של חיי. ההסתערות הזו. ושבאמת היינו במצב מאוד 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 לא טוב, והנה אנחנו יוצאים, להתקפה בלי חיפוי, באמת עם סיכון, אדיר לכולם. יצאנו עם שני נפגעים מההתקפה הזו, חנוך ברזילאי אף מהטנק מפגיעה, איבד קצת את הראייה, והיום הוא בסדר. אלכס איימן לימים היה רופא במעלה אדומים, גם כן אף מהטנק, היה מבולבל, הסתובב עם איזה ג'ריקן מים בלילה, כוחותינו ירו עליו, בסוף הצטוות למישהו ופינו אותו, ישב בבית חולים ברמב״ם, היום הוא גמר כבר תפקיד רופא מחוזי במעלה אדומים. אנחנו מרגישים אופוריה, כי זה באמת הפעם הראשונה, אנחנו מבצעים הסתערות, אנחנו כובשים שטח, וזה מה שקובע, אתה יושב על רמתניה, למעשה הכרעת את קרב, הבלימה. עכשיו אני רוצה להגיד לכם, מאז שחטיבה 188, למעשה חדלה מלתפקד ביום ראשון בשעה 2:30, רבע לשעה שאני הגעתי למחת 188, החטיבה לא הייתה קיימת כחטיבה. אנחנו קיבלנו את הגזרה, ומהרגע שקיבלנו את הגזרה, חטיבה 679, יחידות מילואים שיצאו מהבית, מבתי כנסת עם חולצות לבנות, עלו על טנקים עם חולצות לבנות. אספר לכם אנקדוטה על הרב מדן יעקב מגוש עציון, שהיה טען קשר בכוח שתוקף אצל סרול המפה ממדגניה, מדיאנה א', סרול מרים את היד, חוטף פגיעה, היד שלו נשארת מדולדלת, היה עם הראש בפנים, רצה לראות בפייסקופ, בהתקפה הזו שחצתה את הסורים, ומידן מפשיל את חולצתו לבנה, אורז לו את היד, חובש לו את היד עם החולצה, ככה זה היה. וככה ממשיכים, וככה נצלה לו היד, אגב. מידן המשך להיות חייל בגדוד שלי, והמשך, היום הוא הרב של גוש עציון, כותב ספרים, אתם שומעים לפעמים את השם שלו, יעקב מידן. היה במילואים עד שהיו לו 7 ילדים. הייתה לו זכות לצאת מישירות מילואים אחרי 5 ילדים. אתם מכירים אותו? כן, יופי. אז יש לי הרבה, בשטחים יש לי הרבה חברים, כי היו לי הרבה סדרניקים. אז תתחילו באלי ובכל היישובים בגדה, זה חיילים שלי. בכל מקרה, אני אומר, אנקדוטה אחת מהיום הזה, של יום ראשון. יום שלישי בלילה, למעשה הקרב, הבלימה הוכרע. נשאר לנו לטפל בחבר'ה האלה שהציקו לנו במשך 3 ימים ופגעו לנו במפקדים ובטנקים. יצאנו להסתערות על החיר הזה, ממש דרסנו אותם עם השחלים. אנקדוטה אחת, המ"פ בני אברבנאל משער עמקים, חוטף פגיעת בזוקה, לא בזוקה, RPG, אף מהטנק בלי נשק, מוצא את עצמו מול חייל סורי עם אקדח. הוא בלי נשק, החייל סורי יורה בו, פוגע לו ברגל, הוא נכנס, מזדחן מתחת לטנק, מנסה להסתתר, הסורי מחפש אותו, ורואים את הסורי, אגב, עומד מאחורי טנק שלנו. הוא עומד מאחורי טנק שלנו, והוא כל פעם מוציא את עצמו, המפקד הטנק למעלה, הוא רואה את הצל של הסורי. והוא יודע שהסורי מאחוריו. ואז הוא עשה איזושהי תנועה, חשף את הסורי, פגע בקצין הסורי. כך הסתיים יום רביעי בשעה 10, הרמה הייתה נקייה מסורים. אנחנו כל שעות הבוקר ראינו את הסורים חוצים את רכס חזקה, את קודניה, היית רואה את תימורות האבק של הכלים שלהם, של הטנקים, של הנגמשים, שחצו חזרה לסוריה. עד כאן הבלימה, קרב הבלימה. קרב הבלימה הזה הצטיים ביום רביעי בשעה 10, ואני אומר לכם, סליחה, בניצחון ענק. סליחה, ברשותכם תשתו מים גם כן. מאחר ויש לי עוד הרצאה ב-5:10, לוקדם 210, אז אני אקצר, בסדר?
אשתדל תוך 15 דקות, למרות שאני יכול לדבר על זה עוד שעה, אני עושה הפקעה. בדרך כלל בהפקעה אני יושב ומדבר, שאנחנו יושבים על קופי ענן, על תל אבונידה, וצופים על סוריה, על אזור המובלעת, והיה ברור שאנחנו נצא להתקפה. היה ברור. אנחנו לא יכולים להשאיר את הסורים ככה, רק עדפנו אותם, ואנחנו לא נתקוף ולא נשיג הישגים מתוך סוריה. ואומנם היה לחץ מהפיקוד לצאת להתקפה באותו יום, ביום רביעי. ואז המחתים, גם ינוש וגם אחרים, אמרו לו, רגע, אנחנו צריכים להתארגן, לא יכול להיות, אנחנו היינו מותשים. באמת מותשים, אפיסת כוחות, לא ישנו ארבעה לילות, חברים. אני לא אגיד לכם, בלילה, ביום שלישי בלילה, באו לת... אני נפלתי על הצריח, נרדמתי, באו לתדלק, ניסו להעיר אותי, לא הצליחו להעיר אותי. אני נעמדתי, נפלתי, נעמדתי, נפלתי. בסוף המתדלק תדלק לבד, אמר שלום, וזהו. ככה זה היה. כלומר, להחזיק את העיניים פקוחות במשך היום פה, מול השמש, הייתי צריך להכניס את המשקפת, את האפפיים, המשקפת, להחזיק את האפפיים פקוחות עם המשקפת. זה שאני יכול לראות ולזהות את הטונקים, את הסורים כשישבנו פה בעמדות. זה חלק מה הווי של לחימה רצופה עם מתח כל הזמן, וכל יום אתה צריך להראות וגם להפגין מנהיגות. עכשיו אתה כמגד, תמיד אני כמגד, בוא נגיד היום, מגדים צריכים להיות בקו הראשון. לא יעזור כלום. גם בחיר וגם בשריון. אם הגדוד לא רואה אותך, אתה עם הגב אליהם, זה לא ילך. זה לא מלחמת פלזמות. זה מלחמה אמיתית עם מנהיגות אמיתית. מנהיגות קרבית זה שפת הגוף של המפקד. קודם כל רואים, שומעים אותו באינטונציה שלו, כיצד הוא מדבר, האם הקול שלו רועד, האם הוא בלחץ או לא. אתה שומע אותו אם הוא רגוע. אתה צריך להרגיע, בדיבור שלך אתה מרגיע את האנשים, כולם בלחץ, כולם בפחד, כולם באי ודאות, לא יודעים מה יקרה בעוד דקה, כולם חוששים לחייהם. אתה צריך להפגין ביטחון ולתת ודאות לאותם ומטרות, למפקדים שלך, לחיילים שלך, לשאיר אותך. אז קודם כל זה דוגמה אישית. תמיד אנחנו יודעים, מנהיגות, דבר ראשון זה דוגמה אישית. דוגמה אישית, אתה יושב בטנק, רואים אותך. אתה לא עם הראש בתוך הצריח, אתה עם הראש בחוץ. איך אתה מסכן את עצמך, אבל זה מה שאתה צריך לעשות. אתה צריך להיות בקו, אני ישבתי בקו הכי קדמי, במקום הכי גבוה, על הנקודת הטריק של סינדיאנה. לא יכול להיות נקודה יותר גבוהה. ובקו הקדמי. ראיתי הכל כמובן, ראיתי את כולם, כולם ראו אותי, וכך אנחנו נלחמנו. אז שלושת האלמנטים האלה תזכרו, זה חשוב, דוגמה אישית, מנהיגות שקטה זה לדבר, אינטונציה וכו', וגם שפת הגוף. תמיד, אתה יודע, מפקד, איך הוא עומד בפני אנשיו, ככה הוא נראה, ככה הוא נשמע, וככה גם שומעים לו, וככה גם מסתכלים עליו. אז זה כמה, על המנהיגות אפשר לדבר יום שלם, זו שיחה נפרדת. בואו נמשיך הלאה בהפקעה, מה קרה בהפקעה. אז הבנתם את קו הבלימה? חטיבה 679 לסכם. מגיע, כוחות מילואים, נכנסו לקרב אימתני מיידי תוך 24 שעות, הם הולכים לשוחח על זה, איך יוצאים מהרגע שאזרח, אתה אזרח מבתי הכנסת, יוצא מהבית, לובש מדים או לא לובש מדים, עולה לטנק מיד ונכנס לתופת. נכנס לתופת, שלא היית מוכן, לא מנטלית, לא נפשית, לא ידעת למה אתה נכנס. והנה אתה נכנס לתופת, אתה יוצא מהתופת ביום הראשון, אתה מתגבר על עצמך, אתה עולה עוד פעם ונכנס עוד פעם לתופת. עוד פעם נגבר על עצמך, עוד פעם נכנס לתופת. כל היום אנחנו נלחמים. לחימה רצופה. לא היו הפסקות מנוחה. בלילה, שוב למזלנו, ישבנו בתוך הטנק, שוב חבר'ה, שבועיים כל הלחימה ישבתי בתוך הטנק, על הכיסא. לא ירדנו למטה לישון. לא ירדנו על הסיפון לישון, זה נוח מאוד למטה. אבל לא ירדנו, ישבנו בטנקים. אם הנהג היה פותח קופסת תירס, אז היינו אוכלים. אם לא היה פותח קופסת תירס, לא היינו אוכלים. לא חיכינו שיביא לנו, אתם יודעים, טריילר עם מזון חם וכו', היו לנו מנות קרב, מים וזהו. ככה אנחנו התנהלנו. יום רביעי בצהריים,
אנחנו יודעים שאנחנו עושים להתקפת נגד למחרת בצהריים במובלעת הסורית. התפקיד של חטיבה 679 היה לחדור על הציר הראשי בין קונטרה לחאן ארנבה בואכה דמשק. זה הכביש הראשי, 60 קילומטר מקונטרה לדמשק, ואתה נוסע באוטו רגיל, תוך שעה אתה בדמשק. התוכנית הוקדה דן לאנר עם חטיבת מילואים 179, חטיבת מילואים 679, פורצים במרכז מול חאן ארנבה, היעד הכי מבוצר של הסורים ברמה. אוגדת רפול עם גולני 188, שרידי 188, שרידי 7, כל חטיבה מנתה 50-60 טנקים, חברים, לא 110 טנקים. כלומר, אני אומר אוגדה, בסופו של דבר ביחד, תגידו, זו חטיבה אורגנית, חטיבה תקנית. אנחנו 50-60 טנקים, חטיבה 179, 50-60 טנקים. ככה אנחנו תוקפים. המאמץ באמת המרכזי, הבעיה המרכזית הייתה במרכז. כל הסורים התרכזו על ציר דמשק קונטרה. חאן ארנבה מבוצרת, מטר בטון, תותחי נוטט בתוך המוצבים, טנקים מאיישים לאורך, ואנחנו בדהירה על הכביש לכיוון חאן ארנבה. חטיבה 179 חודרת ראשונה, תפקידה לחדור את חאן ארנבה, אנחנו צריכים לעבור דרכה ולהמשיך לכיוון תל שער. אני אומר לכם את זה בקיצור, חטיבה 179 נפגעת כולה, חוזרת על הסיר, והנה הם חוזרים בשיירה, אנחנו בנסיעה דו-סטרית, הם חוזרים מערבה, אנחנו נכנסים בטור, כי הציר היה ציר אחד, צד ימין של, של הציר מוקשים, בצד שמאל של הציר מוקשים, גדוד הסיור 134 הסתבך בשדה מוקשים, ירד מהכביש והסתבר בשדה מוקשים והתעסק בחילוץ ונהיו הרבה מנפגעים, וכמובן היה גלוי לסורים. 179 חוזרת, חטיבה 679 נכנסת, אני נמצא, היינו ארבעה כוחות, הראל, עמוס בן דוד, אנוכי וססי, אני באמצע, אמור להיכנס, לחדור את חאן ארנבה ישר, הכוח של הראל היה צריך לפנות שמאלה, הכוח של עמוס בן דוד ימינה, כשמגיעים למוצבים, וכך אנחנו חודרים את חאן ארנבה. בדרך אנחנו חוטפים כמובן ארטילריה וטנטטים וסגרים וכל מה שאתם רוצים, טנקים שלנו נפגעים. אורי אור, שפיקד על החטיבה על זחלם פתוח, נפגע מפגז נונטט כנראה. הקצין קשר שלו החטיבתי נפגע, נהרג. אני מוצא אותו כשאני בדהירה על הכביש, אבק ונוסע בזיגזגים, דוהר בזיגזגים ויורה לכל הכיוונים. אני רואה אותו בתעלה שפוף, אני רואה אותו, עוצר, לוקח אותו אליי לטנק, וכך אנחנו ממשיכים את ההתקפה. אנחנו חודרים את חאן ארנבה, מגיעים למרגלות תל שער, אבל חאן ארנבה עצמה עדיין לא מתוארת בתוך המוצבים. ובאותו לילה הכניסו את הצנחנים לתאר את המוצבים, האספקה לא הגיעה אלינו. האספקה לא הגיעה אלינו, ובבוקר אנחנו מוצאים את עצמנו עם מעט תחמושת, כאשר מיגים מצרים תוקפים אותם, זורקים לנו פצצות 250 קילוגרם. אז אורי אור מקבל החלטה, אנחנו מחכים את תחמושת, אנחנו מקבלים דלק, אנחנו ממשיכים, יוצאים מהעמדות. פצצה של 250 נופלת 50 מטר ממך, הטנק מתרומם באוויר. זה היום. אתה נכנס פנימה, אתה מרגיש את הטנק קופץ. אנחנו ממשיכים בתנועה, אנחנו מקבלים גדוד חדש. גדוד חדש וטרי, יוצאי חול. חבר'ה, רק במדינת ישראל זה קורה שקצינים וחיילים ובאמת אנשים טובים עוזבים את כל עיסוקיהם בחו"ל, בין אם זה הם בטיול, בין אם הם סטודנטים, בין אם הם עברו לגור באופן זמני בחו"ל, עוזבים וצובעים על המטוסים לחזור לארץ. וכך הקמנו באמת הצבא, צה"ל הצליח להקים מספר גדודים נוספים גם לסיני וגם לרמה מחוזרי חו"ל. היו חוזרי חו"ל, קצינים וחיילים, שנלחמו איתנו בהמשך, נפגעו, נהרגו, וההורים שלהם אפילו לא ידעו שהם נמצאים פה. לא ידעו שהם בארץ. נתי גולן, גיבור ישראל ממלחמת ששת הימים, לימים תת-אלוף,
מוביל את הגדוד הזה, אור יורק, גדוד צעיר, נותן לו להוביל את החטיבה, אומר לו, אתה תוביל, אומר לו, תיסע לאט, זה לא מלחמת ששת הימים, בזהירות, אני אחריו עם הגדוד שלי, הוא רץ קדימה, והנה אנחנו רואים שהוא נכנס למערב, וטנקים שלו מתחילים לבעור, טנק אחרי טנק. הוא בעצמו נפגע, הוא היה על נגמש, הוא בעצמו נפגע נתי גולן, נפצע, מפונה, וכל אנשי הצוות עזבו את הטנקים, ברחו למחפורות. אומר לי, אור אור, תוביל את החטיבה. אני אומר, בסדר, אני מוביל את החטיבה, אבל מה קורה? אני נכנס עוד פעם, אני אכנס למערב. אני רואה טנקים בורים ואני לא רואה סורים. אני מרים משקפת, מסתכל ימין או שמאלה, לא רואה סורים. פלטו, אר אחד תל קורין, כפר אחד נסג', לא רואה סורים. בטווח של 2 קילומטר, פה ראינו סורים כל היום. שם לא ראיתי. ואז הבנתי שאני לא רואה אותם, אבל הם יושבים שם. ואז החלטתי לקחתי את אחד המ"פי, את ברק סלע, מקיבוץ יגור, מ"פי גבר רציני, מ"פי מצטיין. אמרתי לו, ברק, שנינו מטפסים על תל קורין, בוא נראה מה קורה שם. אני לא רואה כלום. ואז שנינו דוהרים, משאירים את כולם מאחור, אנחנו דוהרים בזיגזגים לכיוון תל קורין, יורים עלינו. אנחנו מטפסים על ההר, ואומנם כשאנחנו עולים על ההר, אנחנו רואים שטנקים ונגמשים גולשים מתל קורין. וכשאנחנו עולים למעלה, אנחנו רואים מראה מדהים. לכל רוחב העין, עד דמשק, מחפורות בתוכם טנקים ונגמשים סורים. מחפורות, בכל העמק הזה, מחפורות. ואז הבנו גם מה קרה לנתי גולן. נתי גולן עלה למעלה, הם דפקו אותו מלמטה. וגם החבר'ה האלה בתל קורין. תל קורין הייתה גם תצפית שלהם. אני וברק מתחילים לראות משמיני טנקים בטווחים של 800 אלף מטר, ואז כמו בפקודה, אנחנו נשארים אגב עם 3 פגזים. 3 פגזים זה סדרה שיורים להשמדת טנק אחד. אמרתי לו, אמר לי, יש לי 9 פגזים, אמרתי לו, תשאיר לך 3 פגזים, אני נשארתי עם 3 פגזים. אנחנו יודעים, ואנחנו רואים כל הצבא הסורי מסתובב, ונסוג בשיירות, בענני אבק, לכיוון דמשק. אני אומר בקשר אורי, זו הזדמנות להשמיד את הצבא הסורי. אתה רואה את כל הצבא הסורי בנסיגה. מראה מדהים. ואנחנו יושבים ללא תחמושת, 2 טנקים בסך הכל, ואין לנו מה לעשות. חיל האוויר לא הגיע, ברחו לכיוון דמשק. בצהריים אנחנו מקבלים תחמושת בנסג'. בעודנו מתחמשים, הגיע שרת התחמושת עם הסוחט שלנו. ועודנו תחמשים, זבילים על הצריך, אתם יודעים מה זה פגז של טנק, יושב בתוך ארגזים, שני פגזים בארגז, פותחים את הארגז, אתה פותח את הזבילים, מוציא את הסרטים שקושרים אותם, מוציא את זה, כל פגז 20-25 קילו, אתה מעלה את זה לצריך, מכניס את זה לבטן הטנק, זה תהליך. בעודנו עושים את זה, לקחנו בטח חצי שעה, כמה שהספקנו, אני מסיים עוד דקה, אנחנו גולשים. בעודנו מתחמשים, מקבלים הודעה, העיראקים עליכם. אנחנו שומעים את הדבר הזה, אנחנו קופצים על הטנקים, כל מה שיש, זורקים פנימה, משהו שלא צריך, על הסיפון, והם ממשיכים, יוצאים בתנועה, חוצים את נסג' ומגלים שני טורים עיראקים מולנו, בטווחים של 100 מטר, 200 מטר, אנחנו פותחים באש, אנחנו מגיעים באיזה 35-40 כלים טנקים ונגמשים. עיראקים, כל הכוח הסתובב ונסוג, אנחנו לא פגעו אחד. הם לא הצליחו אפילו להגיב, הם היו מופתעים ונעלמו לנו מהאופק. באותו לילה התרגלנו בחניון לילה, ומחרת בבוקר יצאנו לפגוש את הירדנים באזור תל אלמל בדרום. חטיבה ירדנית יצאה לעזור לסורים. ביום השלישי או הרביעי של המלחמה, 80 טנקים בפיקודו של מח"ט ירדני. הם שמרו על טווח של 4 קילומטר, ממש לא רוצים להילחם. היה להם דגלים אדומים על האנטנות, יכולנו לזהם אותם במרחק. אנחנו ישבנו על תל אלמל, צופים אליהם, יורים אליהם. הם לא ממש ניסו להילחם. לימים, לפני 17 שנה, אנקדוטה, אני פוגש את המח"ט הירדני פה בנפח לשיחת חוויות עם כמה אלופים. ומודיעין, אנחנו יושבים בלשכה בנפח, מפקד האוגדה, ואנחנו מחליפים חוויות, ואני שואל אותו, את המח"ט הירדני, תגיד, הוא אגב היה בן
משהו כמו, בזמן המלחמה היה 47, הוא כבר בא עם מקל, הוא היה בן 70 ומשהו, זקן כמוני כאן, אבל עם מקל, והוא מגיע לפגישה, ואני שואל אותו, תגיד, למה אתם יצאתם, למה באתם לעזור לסורים? הרי אנחנו הצלנו אתכם בספטמבר 1970, בספטמבר השחור, שחוסיין השמיד, ירה, הרג 3,000 פלסטינאים שניסו, 3,500 פלסטינאים שניסו למרוד ולקחת את השלטון, הוא חיסל אותם ומאז הם ברחו ללבנון, והסורים נכנסו לירדן, אנחנו אמרנו סורים, אתם לא יוצאים מירדן, אנחנו נכנסים, ואז הסורים סוגרו, למעשה ירדן ניצלה לספטמבר השחור. אז זה הסיפור. הוא אמר לי, התשובה שלו הייתה, אנחנו רוצים להראות סולידריות סורית. אני אעצור פה מפני שיהיה לנו עוד כמה ימי לחימה עם הסורים, העיראקים, כל יום מישהו אחר. ייצבנו את קו המובלעת, הגדוד שלי ישב ממש בצד הכי מזרחי של המובלעת, והמשימה האחרונה שלי הייתה לסמן את הגבול המובלעת. האומניקים הגיעו, אני עם הג'יפ שלי, הגדוד עומד בחיפוי, אנחנו בין הסורים במרכז, בערך בינינו לבין הסורים, אנחנו עם הג'יפ, אני תוקע דגלים, האומניקים מסמנים את הגבול, המלחמה למשל הסתיימה, המלחמה, אני אומר, הסקת האש הסתיימה, הייתה בסביבות ה-22 לחודש, 22 לחודש, אחרי כיבוש החרמון, שמענו את אגב את כיבוש החרמון בקשר, גם כן גבורה באמת עילאית של גולני, ובקיצור אני אומר לכם, חבר'ה, תתגייסו לשריון, אין חייל אחר, כאילו, אם אתם חושבים משהו אחר, לסחוב פקע לך על הגב, לרוץ וזה, עם חגור, ואתם חושבים שאתם גיבורים גדולים, לא. תלכו לשריון. השריון זה החיל האמיתי. אין לחימה שתהיה בלי שריון. אין לחימה. מה שיש על טנק זה עוצמה של פלוגה. יש לו תותח, 20 מילימטר, שני מקלעים, יש לו רימונים. מה שאתם רוצים, יכול להשמיד מטרות בשלושה וארבעה קילומטר, מוגן בפני טילים. מה אתם רוצים יותר? טכנולוגיה מפה דעת אחרי שאנחנו יכולים לפגוע במטרה היום, מטרה נעה, הליקופטר שהוא נע באוויר, פוגעים בו בפגז ראשון. זו הטכנולוגיה שיש לנו. מטווח לייזר, מערכת כינון מעולה, הכי טובה שיש בעולם. ויש עוד מערכות שאי אפשר לדבר עליהן. זה חיל טכנולוגי לחלוטין. מי שיושב בתוך הטנק רק יכול להבין את זה. זו עוצמה שאתם לא יכולים להבין. ההשפעה של טנק במערכה, אגב, בכל המבצעים האחרונים בעזה וזה, שום כוח חי"ר לא רוצה לזוז בלי טנק. שום כוח חי"ר. אין דבר כזה להיכנס לשטח בנוי, לשטח כזה, לשטח אחר, בלי טנקים. אין דבר כזה. הטנק הוא המוביל של המערכה. כל הצקקים, צקשים, צגגים, איך אתם קוראים להם היום? הכל זה בנוי עם טנקים. בלי טנק אתם לא עושים שום דבר, חברים. אתם יכולים להתגנב בלילה פעם אחת, לכבוש בית אחד, שניים, יופי. בסדר, התגנבות יחידים, התגנבות יחידה, יופי. אבל באמת, לכבוש, לדרוך על השטח, הניצחון הוא בכיבוש עצמו, בכיבוש עצמו. לסיכום, מלחמת יום הכיפורים. חברים, עכשיו זה היה קטע פרסומות לשריון. נעבור לסיכום המלחמה. מלחמת יום הכיפורים, מזכיר לכם, היה ניצחון גדול, כולם מנסים להזכיר את הנרטיבים של בסדר, פשלה של המודיעין, פשלה של זה, נכון, היו המון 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 פשלות, בכל מלחמה יש פשלות. גם בצוק איתן, וגם בלבנון, וגם בכל הקרבות בעזה, עם הצבא הגדול שלו, ועם הצבא המתוחכם שלנו, תמיד יש פשלות. כל תוכנית היא בסיס לשינויים. יש תמיד. אבל מה שחשוב, זה הרוח, זה אתם. אתם, כל אחד חשוב. מה בן גוריון אמר ב-1952 שהקים את הפנימיה? כל חייל, זוכרים את המשפט הזה? חייב לראות את עצמו כאילו גורל המערכה תלוי רק בו. כך זה היה פה. חברים, טנקים בודדים, מחלקות, חטיבה 188, לעם אחת, מגדים נפגעו, תפקדו. ושכל אחד לקח אחריות. נכנסו לנו כוחות של הממים, שלושה טנקים, הגיעו לנפח, הסורים בנפח. הם לא קיבלו פקודה מאוריות, הסתערו. הם ראו סורים, הם ירו. אני לא קיבלתי פקודה לצאת לתקוף ימינה, לתקוף מהצד הזה, לתקוף הזה. ראיתי סורים, יריתי. לא ביקשתי אישור ירי. ככה זה היה. וכל אחד
השפיע על המערכה. ובאמת, רוח הלוחמים, הגבורה שלכם, וכל אחד שהיה במלחמה הזו, אני מצדיע לו, באמת, זה שמערכה כזו, מלחמה כזו, שבאמת על קיום מדינת ישראל, כאשר בסופו של דבר אנחנו מאיימים על דמשק 40 קילומטר, דמשק, מאיימים תותחים על דמשק שלנו. אנחנו גם משמידים להם את כל התשתיות ביסוריה. הסורים ביקשו את הפסקת האש. ובסיני גם כן המצרים ביקשו הפסקת האש. אנחנו 100 קילומטר מקהיר, ארמיה 3 מחותרת. מבקשים, מתחננים בפנינו שניתן להם מעבר למים. הרוסים מפעילים עלינו לחץ שניתן, אם לא הם יתערבו, שניתן להם להעביר מים ליחידות שם, אחרת הם היו נגמרים. היינו יכולים להשמיד ככה את הארמייה השלישית. אחרי שאנחנו התחלנו, 75% מכוחו של צה"ל, המילואים, יושב בבית. אף אחד לא יכול לנו. ברוח הזו שיש לכם, אני אומר לכם, אתם עכשיו נמצאים בפנימיה הצבאית, ואני שומע גם במפקדים שלכם, שיש בכם באמת את את העוצמה הזו, את הרצון הזה, ואת הידיעה שאתם תהיו מובילים. רק תחלמו, תגיעו. לא תחלמו, תגידו, אנחנו לא רוצים, רוצים להוביל, אתם תובילו. אתם רוצים להגיע למטרות, תקבעו לכם את המטרות, אתם תגיעו. זה מה שאתם צריכים לדעת. אני מצפה מכל בוגר פנימיה להיות קצין. במוסד שלנו כולם יהיו קצינים. כולם גמרו קצינים. היום בצבא הרבה מאוד מקציני צה"ל הם מהפנימיה הצבאית. סגן מפקד אוגדה פה מהפנימיה הצבאית. אתמול נודע לי. אמר לי אריק. מפקד פיקוד צפון מהפנימיה הצבאית. אתם מכירים את כל אולפי, שני הרמטכ"לים מהפנימיה הצבאית. אולי יהיה רמטכ"ל שלישי גם. מ"פים, מג"דים, תופסים עמדות מפתח בכל החטיבות בצה"ל. גם בחי"ר, גם בשריון. עדיף בשריון, חבר'ה. אז עד כאן פרסומות. חבר'ה, תודה רבה לכם. אם יש לכם שאלות, אני אשמח, אני מקווה שיהיה לי כוח לעוד הרצאה. שאלות, אם אתם רוצים, ברשותכם. יש לכם הרבה על מה לדבר. או, קר. תודה. הפוכה הזו פה? טוב. תראו, אתם זוכרים מה שחילקתי לכם ארגז כלים בשיחה הראשונה שלי? אז אחד הדברים שנתתי לכם זה שרשרת. כי באמת אני חושב שחשוב להבין שהמקום שאנחנו נמצאים בו, בנייה צבאית, זה מוסד שיש בו, יש לו עבר ומורשת, ואתם מסמנים את העתיד של המקום הזה. אז זה ממש מבחינתי כל פעם ומדהים ומרומם לב מבחינתי. התקשרתי ככה שבוע שעבר גם לחיים, גם לשלום. אמרתי להם, תקשיבו, אנחנו עושים איזה פעילות מהרגע להרגע, תכנון. אנחנו באים, מתי שתגיד, איך שתגיד. וזה מראה את העוצמה הזאת. עובדים פה מולכם אנשים, יותר מאוחר גם שלום ידבר איתנו. שגדלו הפנימיה עם גם עבר וגם מורשת וגם עשייה כל כך מדהימה וכל כך משמעותית, ורק תיקחו דוגמה ותיקחו את הלפיד ותטוסו קדימה. זה מה שאנחנו רוצים לעשות, וזה המסר המרכזי. והסיפור המדהים הזה שסופר פה על מלחמה מאוד מאוד מורכבת וכניסה למלחמה מאוד מורכבת, אני יותר מאוחר בהמשך היום אגיד איזה כמה מילים על העניין הזה, הוא בהחלט חוויה מאוד מאוד משמעותית. אז קודם כל תודה ענקית מכולנו, ואיזשהו שי ככה. תודה רבה. תודה רבה. אני אספר לכם, מאחר, ערן, אני אלך עכשיו קצת זה. מופיע פה הבן שלי, ערן דנון. יושב ועומד פה מאחור. בוא ערן, בוא תרד אלינו למטה רגע. לפני שנתיים, בוא תעשה לי טובה. לפני שנתיים, אני הרציתי פה לגדוד של ערן. ערן מגד, גדוד הסיור של אוגדה 98, סיים תפקיד לפני מספר חודשים. היה בסרט גולני. גמר כסמל ראשון. לא רצה ללכת לקורס קצינים. אמרתי לו,
קורצינים זה 30 שנה, יש לך לשרת בצבא, תהיה בקורצינים. הוא אמר, לא, לא מבטיחים לי לחזור, אני לא הולך. הלך למילואים, ליחידת צנחנים, אחרי כמה שנים קיבל דרגת סרן בלי קורצינים. אחרי כמה שנים עשה קורס מגדים, לא עשה קורס קורצינים. הלך ישר לקורס מגדים, למד תואר שני גם כן חשבון הצבא. היום הוא גמר את תפקיד מגד של החמאס, והוא באוגדה 98 ופיקד את האוגדה. ערן, בוא רגע! בוא רגע, נו! אז אני קיבלתי אות מערן, גם כן כזה, דומה לזה, קיבלתי ממנו פה, במקום הזה, לפני שנתיים. אז זהו, תודה רבה, חברים. תודה רבה לכם. טוב, אז עכשיו מה שעומד לקרות, יהיה לכם, אל תדאגו, אל תדאגו.